היה לי שברים ברגל, בצלעות, רסיסים בגוף, קליע ביד. זהו בגדול. יעקב וקני, נהג מבצעי באוגדת עזה, מאושפז כבר 65 ימים במרכז הרפואי סורוקה. הוא נפצע בשבעה באוקטובר, בקרב מול מחבלים במיגונית במוצב כיסופים. במיגונית היינו 19 אנשים, מתוך ה-19 שבעה נפלו, וכל השאר נפצעו. צה"ל מפרסם היום בפעם הראשונה את מספרי החיילים הפצועים מתחילת המלחמה. 1,593, כשליש מהם 559 פצועים מתחילת התמרון. 416 חיילים וחיילות פצועים עדיין מאושפזים בבתי החולים ברחבי הארץ. 40 מהם מוגדרים קשה, 211 בינוני ו-165 במצב קל. לפי הנתונים שחושף היום דובר צה"ל, מפרוץ המלחמה, מערך מסוקי הסער, יחידה 669, רופאים ופרמדיקים, פינו במהירות ותחת איום משטח הלחימה ברצועת עזה, כ-600 פצועים וכ-300 חילוצים מוסקים. כחמישית מהפינויים המוסקים היו בשבוע האחרון. אחד מהם הוא רב סמל במילואים ברק, שנפגע מטיל RPG בצפון הרצועה. מהרגע שעלינו שהמסוק עלה לאוויר מהגבול ברצועה, עד שהגענו פה לבית חולים הדס עין כרם, לקח 12 דקות, היה באמת מהיר ואפשר אפילו להגיד מציל חיים בקצת קביעות, אבל באמת ברוך השם כולם חיים. עיקר הפציעות הן פציעות מרסיסים, אבל גם אחרי בשביעי באוקטובר היו לנו גם פציעות הדף ופצעי עירייה. אנחנו כמובן מלווים אותם לאורך כל הדרך. אם צריך התערבויות ניתוחיות נוספות, אנחנו נמצאים שם גם לטפל בסיבוכים המאוחרים. המרכז הרפואי סורוקה הפך בחודשיים האחרונים למרכז הטיפול של החיילים הפצועים בחזית בדרום. כרגע במרכז הרפואי סורוקה מאושפזים 46 חיילים, מתוכם 11 במצב קשה. השינוי הכי גדול אני חושב שקרה אולי בתחושת המסוגלות של הצוות, שמרגיש שמה שהוא חשב שהוא יכול לעשות, היום הוא יודע שהוא יכול לעשות. באתר צה"ל יעודכנו מדי יום בשעה 13:00 הנתונים על מספר הפצועים ועל מצבם, לוחמים ולוחמות שצפויים לעבור שיקום ארוך וממושך. איך מרגיש לך עכשיו ההליכה? השתפרתי, עם חודש וחצי שכבתי על המיטה ופתאום עשינו את הניתוח, הוצאנו את הרסיס הזה, קמתי על הרגליים, התחלתי ללכת כמו חדש. זה היום הכי, אפשר להגיד, היום הכי מושך שהיה לי בתקופה הזאת.